שלום, לי קוראים ינון נוספאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי עיבוד אותות, תקשורת ו-HDL. בדקות הקרובות אני אראה לכם איך אפשר לקחת פונקציית MATLAB שנכתבה בפלוטינג פוינט ולהפוך אותה לפיקס פוינט בצורה אוטומטית על ידי אפליקציית פיקס פוינט converter של MATLAB. בצורך זה נפתח את המטל"ב שלנו, יש לי כאן כבר שני קבצים שהכנתי מראש, הראשון, פונקציה של מסנן מסדר שני, הפונקציה נכתבה בפלוטינג פוינט, point, משתנים מסוג דאבל, הקובץ הנוסף הוא קובץ טסט, בקובץ הזה יהיו לנו את כל האינפוטים שאנחנו נרצה להכניס לתוך הפונקציה, במקרה הזה יש לנו אינפוט של צ'ירפ, אינפוט של סטפ ואינפוט של כניסת הלם. הסקריפט קורא לפונקשן אנדר טסט עם כל הכניסות האלה. עכשיו תחת הטאב של אפס נחפש את פונקציית ה-Fixed Point Converter, היא נמצאת בקבוצה של אפליקציות ה-Code Generation, נלחץ, באותו אופן היינו יכולים גם לכתוב Fixed Point Converter בשורת הפקודות. האפליקציה עלתה. עכשיו נבחר את הפונקציה שאותה אנחנו מעוניינים להמיר ל פוינט, הנה הפונקציה שיצרנו. אחרי שבחרנו את הפונקציה הזו, אנחנו יכולים ללחוץ על Next, ואחרי שנלחץ על Next, נגיע לשלב ה-define. וכאן, או שנכניס באופן ידני את האינפוטים שאמורים להיכנס לתוך הפונקציה, או שנשתמש בסקריפט שיצרנו, הסקריפט טסט. נבחר אותו. אנחנו רואים שבעזרתו אמת לבזיעה שהאינפוט לפונקציה הוא וקטור באורך 256 מסוג דאבל, ולחיצה נוספת על נקסט הביאה אותנו למסך הזה, המסך של convert to fixed point. כאן אנחנו יכולים לראות סיכום של כל המשתנים השונים שיש לנו בפונקציה, אם זה האינפוט, האודפוט, משתנים נוספים, כולל שמות, דאטה טייפ, גודל הדאטה ומידע נוסף. טאב נוסף שיש לנו כאן הוא ה-function replacements. לא נרחיב עליו כאן, אבל שווה להכיר במידה ויש לנו תתי פונקציות שלא נתמכות, נגיד אקספוננט, ואנחנו רוצים להחליף אותם ל-lookup tables, אז נשתמש בטאב הזה. נמשיך. בואו נעבור עכשיו לחלק של האנליזה. נלחץ על המשולש הקטן ליד המילה Analyse, ויפתח לנו התפריט, אנחנו נראה כמה אפשרויות, נגיד מסומן לנו Analyze Ranges using Simulation, יש לנו גם אפשרות לסמן Specified Design Ranges, אם היינו מעוניינים להכניס אותם באופן ידני, אבל כבר ראינו שבמקרה של הדוגמה הנוכחית, יש לנו את הקובץ טסט שאנחנו כבר יצרנו, ואנחנו נרצה להשתמש בו. אנחנו דרך אגב יכולים לבחור יותר מקובץ טסט אחד ולהריץ יותר מטסט אחד במהלך הסימולציה. במקרה שכזה האפליקציה תאחד את התוצאות. נסמן את האפשרות Log Data for Histogram. זה ייתן לנו לראות את התפלגות ערכי המשתנים בהתאם לכניסות השונות שהוגדרו. האפשרות Show Code coverage מסומנת כברירת מחדל. האפשרות הזאת תספק לנו מידע שיעזור לנו לוודא שהטסט פייל בודק את כל אזורי האלגוריתם שאנחנו רוצים. עכשיו נלחץ על Analyze, הסימולציה תתחיל לרוץ, ואחרי שהריצה הסתיימה קיבלנו את התוצאות, הנה הפיגורים שהיו חלק מקובץ הטסט. נחזור לאפליקציית ה fixed Point converter. וכאן אנחנו יכולים לראות את הקו הירוק כהה מצד שמאל. זו אינדיקציה לכך שהקוד רץ בכל פעם שאנחנו מריצים את האלגוריתם. החלק הכתום מראה שזו שורה שרצה רק פעם אחת. זה משהו שאנחנו מצפים לו שם בשורה 4, מאחר וזה איתכול של משתנה Z שהוא משתנה מסוג פרסיסטנט. אם קובץ הטסט לא מכסה את כל הקוד, אז צריך או לעדכן את קובץ הטסט או להוסיף עוד קבצים. כאן למטה יש לנו את הערכים השונים שהתקבלו בטסט, ערכי מינימום, מקסימום, אם נעביר את העכבר מעל השלוש נקודות נראה את הערכים המדויקים. ובנוסף יש לנו את הפרופוזט טייפ. במקרה הזה אנחנו רואים שההצעה של האפליקציה, כדי שלא יהיה לנו איזשהו overflow, גם עבור האינפוט, גם עבור האוטפוט משתנה fixed point sign עם אורך מילה 16 ו-function length של 14. לחיצה על הערכים השונים בשדה של ה pro Type תיתן לנו את ההיסטוגרמה של טווח הערכים של כל משתנה במהלך הסימולציה. אם נרצה אפשר לשנות באופן ידני את הדאטה-טייפ שהוצע לנו. לחיצה על Convert תהפוך לנו את האלגוריתם מ-Floating Point ל-Fixed Point. בתהליך הזה תיווצר ספרייה בשם CodeGen, שבתוכה ספרייה בשם הפונקציה, ובתוכה עוד ספרייה בשם Fixed Point. הנה קיבלנו הודעה שהקונברשן הצליח. נוצרו לנו חמישה קבצים חדשים, שני M-Files, אחד הוא גרסת ה-Fixed Point של הפונקציה. השני, הראפר, הופך את ערכי הפלוטינג פוינט מתוך הטסט פייל לפיקסט פוינט, שני קבצי html עם דוחות וקובץ mat אחד שמכיל את האינפוטים והאוטפוטים. כאן מולנו אנחנו יכולים לגלול ולראות את הפונקציה שלנו אחרי שנעשה לה conversion לפיקסט פוינט. ועכשיו אם נזיז את העכבר למשולש הקטן שנמצא ליד המילה "טסט" נוכל לפתוח את התפריט ולסמן log inputs and outputs for comparison plots. נלחץ על "טסט". כברירת מחדל האפליקציה תריץ את ה פייל שהשתמשנו בו כדי להגדיר את סוגי האינפוט. אם רוצים אפשר להוסיף קבצי טסט נוספים. מטלה בריץ את הסימולציה גם של ה-fixed point וגם של ה-floating point וחישב את השגיאה ביניהם. במשתנה הפלט Y. בגלל שסימנו את האפשרות Log Inputs and Outputs for Comparison Plots, האפליקציה ייצרה לנו פלוט לכל Input ולכל Output. כאן אנחנו יכולים לראות שערך השגיאה המקסימלי הוא פחות מ-0.03%. הנתונים האלה מופיעים גם בטאב של ה verification Output. נלחץ על Next. והנה קיבלנו הודעה, Finish Workflow, Fixed Point MATLAB Code Generated Successfully, עם קישורים, גם לפונקציה המקורית, גם לתיקייה עם הקבצים החדשים, גם קישור לדוח שמסכם את ה-Fixed Point conversion, הכל נמצא כאן. עם לחיצה על הקישור אנחנו יכולים לדוגמה לפתוח את הדוח ולבחון מה שמופיע בו. משהו נוסף שנוכל לעשות הוא ללכת ל-Action-M�ו וללחוץ על convert to script. ברגע שנלחץ על convert to script ייווצר לנו m-file, Script שמבצע ברמת הפקודות והפונקציות בדיוק מה שאנחנו עשינו כאן עם ה wizard הנה הפקודה, fai-exel, float to fixed שמבצעת את ה-conversion. את הפונקציה החדשה בפיקסט fixed שנוצרה לנו אנחנו יכולים לראות אם נלך לתיקי ה-CodeGן, התיקייה עם השם של הפונקציה, בתוך זה לפיקסט fixed ולבחור את הקובץ של הפונקציה עם סיומת פיקסט Point. הנה נראה את משתני ה-Fi השונים, גם באינפוט, גם באוטפוט, גם במשתנים פנימיים, הפונקציה של ה-FIMath, generated by MATLAB and Fixed Point Designer. זהו. עכשיו אפשר לקחת את הפונקציה שייצרנו בפיקס פוינט ולייצר ממנה קוד, אבל זה כבר בסרטונים אחרים. עוד סרטונים ווובינארים נמצאים באתר שלנו ובדף היוטיוב שלנו MATLAB Systematics. אם יש לכם שאלות, בקשות דברים נוספים שהייתם רוצים לדעת, מוזמנים כמובן לפנות. תודה רבה שצפיתם, ולהתראות.